והמכתב מכתב אלוהים הוא חרות על הלוחות. אל תקרא חרות אלא חרות. אין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה. רבותיי, ידעו לכם, הבן חורין האמיתי זה מי שעוסק בתורה. זה בן חורין. מה, אין לך טלוויזיה? לא. מה, אתה מסתדר? טלוויזיה לא הייתי מסתדר, זה יופי אח שלי. אבל לכולם יש. אח שלי, אנחנו לא כולה. אתה נוסע לאיים הקריביים? אני נוסע למקווה פה, נשמה. זה איים, קריביים, מה שאתה רוצה, זה כל האיים. ישמחו איים רבים. מים קרים, מים חמים, פנוני, פושר. יש טושים, הכל בסדר. מה, אלעד? מה נאבד לי, מה יש לי באלעד שאין לי פוח שלי? לא חסר לי בחיים כלום. ודורשי השם לא יחסרו כל טוב. לא כתוב שיש להם כל טוב. לא יחסרו, זה לא חסר לי. אני לא מדבר אליי. רבותיי, כשקיבלנו תורה, נהיינו עם הנצח. קיבלנו תורה, נהיינו העם הכי חשוב בעולם. כי בלי תורה אנחנו לא שווים גרוש. שתדעו את זה. זה הופך אותך להיות כלי מלא ברכה. זה הופך אותך להיות שלם. זה הופך אותך להיות מאושר. עץ חיים היא למחזיקים בך ותומכי המאושר. זה הופך אותך להיות אדם לא תלותי. אני לא צריך כלום. שום דבר לא מקביל אותי. שים אותי ליד סטנדר עם גמרא אח שלי, אני בגן עדן באותו שנייה. לא צריך בירה. לא צריך קוניאק. לא צריך ערק. לא צריך כלום. תן לי ללמוד. רבותיי הדתיים, זה העם הכי חסכוני. הם לא עולים כסף. הכל זול. הכל זול. הם לא מחפשים כלום. מה, אשתו של אברך הולכת לעשות תספורת אצל ספר בר מינן? ספר נוגע באשתך, כן? אצל ספר? לעשות גוונים ופרמננט ב-2,000 שקל? 2,000 שקל זה משכורת של בעלה, זה שתי משכורות של בעלה. תגיד, אתה משתגעת? פדיקור מניקור ב... לא ניקור עיניים של אף אחד, אני לא מחפשת. העולם שם בנוי אחרת לגמרי, רבותיי. איך אמר פעם מישהו? פעם, אישה הייתה לובשת בגד פרווה כדי שהיא תתחמם. היום אישה לובשת בגד פרווה כדי שהשכנה שלה תתקרר. אם אישה לובשת פרווה, שהיא יוצא לה עיניים. לא בשביל עצמה, בשביל שהיא תראה ויצא לה עיניים, שהיא תקבל כיפאון. זה המטרה, שופוני, תראו אותי.